זה היה מפתיע. בדרך כלל אתה סופר בכזה 3/4 שניות לשנייה, ופעם זה היה כמעט 2.5 שניות לשנייה. כן, אוקיי. אני... I'm trying something new. לספור לאט יותר. פעם הבאה זה יהיה כזה אחד. אנחנו באים לגיימפוד, הפודקאסט של עוד המשחקים גיימפד, פרק 165, אני עידן זרמן ואיתי עופר שוורץ. אלון שוורץ ועידן דקל. מה שלום כולם? אחלה. איך הייתי אומר איך אתם עם החופש הזה, אבל תכלס החופש הזה חל רק לגבי ולגבי אלון? למה? אני הייתי, לקחתי חופש משל עצמי עם with blackjack and hookers ונסעתי לאמסטרדם. נכון, נכון, כן, there was that. היה מצוין. אז טוב, מה שקרה זה שמבול המשחקים של השבועות האחרונים לא באמת נגמר. לא. אבל... אני, אבל רק עופר שיחק בהם. אני חושב אז... כשאתה אומר בהם, אתה מתכוון באחד ספציפי מהם. אבל... רגע, אני אומר שרציתי לשחק גם, אני רוצה לשחק גם בפרסונה 5, אבל כאילו, מתי אני אגיע? אני מתישהו בטח גם משחק במאס אפקט אנדרומדה, כשהוא יהיה יותר זול, או יותר... פחות בגי וזה. כן, וואו, כל הידיעות על מס אפקט אנדרומדה סינדלו לנו לגמרי מבחינות הפודקאסט. היינו צריכים, זה שהיינו צריכים להביא אורחים בחוץ שדברו על מס אפקט, כל כך לא חשבתי שזה יקרה. גם, כאילו, אני חשדתי שזה יקרה, אבל קיוויתי שלא. And then it did happen. גם דורון, שאני מתחלק איתו על הפלייסטיישן, כזה, קח את הזמן עם הורייזון, יוצא מס אפקט אנדרומדה. אני כאילו, ייקח מספיק זמן עד שאני ארצה להגיע אליו. ובשבועיים האחרונים זה היה כזה... טוב, חזרתי לדיסונורד 2. That was that, כן. מתי אתה מסיים עם הורייזון כבר? 100% אתה אומר, אה? ניר אוטומטה אפשר לשחק גם על PC. אוקיי, סבבה. אני חושב ש-That is Ping, אבל אני לא אדבר... כנראה שלא. אז ניר אוטומטה. כן. המשחק הכי גדול שעלינו דיברנו עליו. אז אני באופן כללי מאוד אוהב את Platinum Games. גיליתי אותם עם ביונטה לפני כמה שנים, שאגב זמין עכשיו ל-PC על סטים, ואתם לגמרי צריכים לשחק כן, בו. כן, ממש מפתיע. מפתיע במיוחד אחרי שביונטה 2 היה אקסקלוסיב לפאקינג ווי יו. כן, כן. אז כן, אז ביונטה היה מאוד כיף וכולם צריכים לשחק בו, לא כולם. מי שאוהב את כזה hack and slash, הם צריך לשחק בו, ואז DMC Devil May Cry היה גם מעולה, אז נהיה אוטומטה, למה לא? ונהיה אוטומטה הוא דומה בסגנון הכללי למשחקים של פלטינום, הוא כזה hack and slashy, מאוד מהיר וקומבוי וסקיל בייסט כזה, אבל הוא גם קצת bullet hell twin stick shooter, if that makes any sense. לא, כן. זה אוקיי, אז... איך שזה עובד זה שיש, קודם כל יש קטעים שהם פשוט לגמרי בולט הל, שפשוט נכנסים לאיזה כזה מין מטוס, רק שזה מטוס של לובשים, זה פלייט יוניט כזה, ואז זה פשוט נהיה לגמרי בולט הל. יש אפילו קטעים של so called hacking, אין לזה שום קשר להאקינג חוץ מזה שזה כזה מפוצץ, משפיע על אויבים בכל מיני דרכים, אבל... המכניקה של זה היא פשוט טווין סטיק שוטר לגמרי בכזה טופ דאון ויו, אז יש גם את זה. אבל מעבר לכל זה גם יש אויבים במשחק הרגיל שיורים, והיריות שלהם הם כאלה כדורים גדולים שעפים מאוד לאט. אז אפילו המשחק עצמו, ההק אנד סלאש, הוא משולב עם בולט הל, וצריך להתחמק מהכדורים הגדולים האלה. והאמת, זה עובד די טוב, זה מוסיף כזה משהו מעניין וייחודי למכניקה של ההק אנד סלאש, כי מעבר לקומבואים וההתקפות הרגילות שצריך להתחמק מהם, יש גם את ההתחמקות מהבולט הל, צריך לזוז מסביב לזה, יש כל מיני אפגריידס שנותנים לכם להרוג את לפוצץ את הכדורים האלה עם החרב שלכם, או עושים כזה סלומו כשאתם נמצאים ליד אחד מהם, ו... זה די מגניב. אני מרוצה מהמכניקה הכללית של המשחק הזה.
מבחינת העלילה זה כזה עתיד רחוק. הפרמיס הוא שהייתה איזה פלישת חייזרים, הם פשוט הביאו כזה המון המון רובוטים שתקפו את כדור הארץ והבריחו את מה שנשאר מבני האדם לירח, ובני אדם בכלל לא מעורבים במשחק הזה. אז יש את הרובוטים האלה שהם האויבים, ואנדרואידס שהם תכלס מתנהגים ברוב המובנים כמו בני אדם ונראים ברוב המובנים כמו בני אדם, אבל יש הבדלים ספציפיים, והם הגוד גייז. למשל לבוש לא פרקטי. כאילו הם, לכולם למשל יש כזה מסכות שחורות שמכסות להם את העיניים, שזה בהחלט לא פרקטי לבני אדם במיוחד. הם בהחלט מאוד לבושים JRPG סטייל. העלילה היא חביבה, זה כזה, יש לה הרבה מוטיבים של כזה אקזיסטנציאליזם ומה זה להיות בן אדם מול מכונה, מול אנדרואיד, whatever. זה בא לידי ביטוי משהו חוץ מבעלילה עצמה? לא, זה בעיקר העלילה. יש גם קצת מכניקות שמחזקות את זה, ויכול להיות שיש עוד בהמשך, אז לתת את ההקשר, אוקיי, אני צריך לתת את ההקשר של כמה התקדמתי במשחק. אז סיימתי את המשחק, זה לקח לי 20 וקצת שעות, ומבחינת העלילה אני כנראה איפשהו כזה, לא יודע, אמצע, התחלה, לא יודע. הקטע של המשחק הזה, או אחד הקטעים של המשחק הזה, זה שיש לו הרבה סטורי ליינס והרבה סופים שונים, וכשמסיימים את המשחק, אז המשחק פחות או יותר אומר לך במפורש, אתה צריך להתחיל משחק חדש עכשיו. אוקיי. זה קצת בטמן ארקם נייט כזה. סיימת את המשחק? לא, לא באמת סיימת את המשחק. מה אתה יודע? אתם בכלל לא שחקת בהם. אני לא סיימתי את בטמן ארקם נייט, אז אני לא יודע. זה היום אני לא אתחיל את בטמן ארקם נייט. כן. בדיוק. זה נכון, ועדיין התפרסם בכל מקום בייטק ששם סיים אותו, אז יש כזה, זה הסוף של המשחק, לא, לא באמת, תגיע ל-100%, ואז נגיע לך את הסוף האמיתי. כן, אבל זה משהו שהוא די, הוא די כאילו נהוג, אני חושב, במשחקים, unfortunately. לא יודע. אוקיי. לא, אז הקטע הזה של New Game Plus, או להמשיך לשחק אחרי שהגעת לסוף של העלילה, זה בהחלט קיים בהרבה משחקים. אבל מה שניר אוטומטה עושה זה שאחרי שסיימת את המשחק, אתה מתחיל משחק חדש, והוא ממש מתחיל את כל המשחק מחדש, כל העלילה והכל, אבל מפרספקטיבה של דמות אחרת, של הסיידקיק. אוקיי. ואז העלילה הכללית היא אותה עלילה, אבל יש הרבה דברים שהם שונים. הצל של ניר אוטומטה. כן, ואז ממה ששמעתי, אני לא יודע מעבר לזה, אני בא פלייתרו השני כרגע, וספוזיטלי אחרי זה יש עוד נקודות מבט שונות ועלילות שונות שקורות שם. זה אמור להיות כזה, להשתגע יותר ויותר ככל שמתקדמים. ומהבחינה הזאת, כאילו, מצד אחד יש הרבה קטעים שכזה, אוקיי, כבר ראיתי את הסיפור הזה, כבר עשיתי את הקווסט הזה, כבר ראיתי מה קורה פה, אבל את כל הקטעים האלה אפשר להריץ. הפלייתרו הראשון שלי כאמור לקח 20 ומשהו שעות, אני עכשיו, לא יודע, כזה 4-5 שעות לתוך הפלייתרו השני, ואני כבר באמצע בערך. אבל זה עדיין... גם יש פחות סייד קווסט. זה עדיין מספיק מעניין לעשות את זה שוב ושוב בשביל להגיע ל-30 ו-40 ו-50 שעות? אז קודם כל המכניקה קצת שונה, כי הדמות הראשית בטובי, הדמות שמשחקים בפלייתרו הראשון, היא כזה hack and slash קלאסי, יש לה שני נשקים, כזה light attack ו-heavy attack, יש קומבואים שאפשר לעשות איתם, היא all about the combat. הדמות של הצל שמשחקים בפלייתרו, פלייתרו השני, 9S קוראים לו, הוא כזה סקאוט, ויש לו רק נשק אחד, ובמקום ה-heavy attack יש לו את המיני גיים הזה של ההאקינג, שזה פשוט מכניקה שונה, זה הרבה פחות קומבואים, ופשוט להתמקד על אויב אחד ולעשות לו את ההאק הזה ולפוצץ אותו, וכמובן זה כזה New Game Plus, אז אתה שומרים את כל הנשקים וכל האפגריידס והכל, והאויבים הרבה יותר חזקים. אז
זה כן עדיין מעניין מבחינת המכניקה, וכן יש דברים חדשים בסיפור. זה כן קצת חוזר על עצמו, ואני כן מחכה לראות אם נגיד, אם זה מתפצל מספיק בהמשך. ממה שהבנתי אחרי הפלייטרו השני, זה איפה שזה מתחיל להיות באמת מוזר ומעניין. אחרי הפלייטרו השני במובן של... מסיימים את הפלייטרו השני, ואז מתחילים את השלישי, ואז כן. זה לא משחק קצר. אבל גם ראוי לציין, גם אם מסיימים, משחקים רק פלייטרו אחד, רק את 2B ואת ה-20 וקצת שעות שזה לקח, זה משחק טוב. זה בפני עצמו, לדעתי, מצדיק את המחיר של המשחק. זה משחק כיף, והעלילה חביבה. יש כל מיני קטעים משעשיים שהולכים שם עם הרובוטים האלה והאנדרואידים. כלומר, יש בו דברים, הרבה דברים טובים. הוא משחק כיפי, המכניקה היא כל מה שאתם מכירים או לא מכירים, לא יודע, מפלטינום גיימס, זה טוב, זה כיף, זה מאוד מהיר ומאתגר. בוא נגיד, אני ממליץ עליו לאנשים שאוהבים את הסגנון הזה, גם אם אתם לא מתכוונים לשחק שבעה פלייתרוז עכשיו, שזה אני לחלוטין מובן. אוקיי, תודה. That said, אם אתם... לא מכירים את פלטינום גיימס, הייתי דווקא ממליץ להתחיל מביוניטה או DMC, כי זה משחק מאוד מוזר. או טרנספורמרס? טרנספורמרס גם היה פלטינום? לא שיחקתי בו, אז אני פחות יכול להמליץ. פיימסלי סו. כן, בדיוק, אוקיי, סבבה, בסדר, לא טעיתי בגדול. כן, אני שיחקתי בו ואני מאוד נהניתי ממנו, אם כי יש סיכוי שהנוסטלגיה שיחקה תפקיד מסוים וקטן. אני מנחש שגם הטרנספורמרס היה הרבה פחות אופנסיבלי ג'פניז. נכון. כי רוב המשחקים של פלטינום הם מלאים בכל הטרופס האלה של JRPGs, אנשים שמתלבשים מוזר והכל מאוד over the top, והרבה מאוד flashy cutscenes, וזה כזה... love it or hate it, אבל אם אוהבים את זה, אז הם משחקים מאוד טובים. ואז מה שעמדתי להגיד זה שאני ממליץ להתחיל דווקא מביונטה או DMC, כי יש כמה דברים בממשק של ניר אוטומטה שיכולים להיות נורא מעצבנים, ולמעשה אכן נורא עצבנו אותי כששיחקתי בו. יש לו מערכת סייבים קצת מוזרה, שבדרך כלל היא לא מפריעה, אבל... היא הכי נוראית ממש ממש בפתיחה, כי כשמתחילים את המשחק אז אין שום סייב פוינט או צ'ק פוינט או שום דבר כזה למשך איזה שעה של משחק, השעה הראשונה של המשחק, פשוט אין שום נקודה לשמור. זה נשמע די נורא. ויש קרבות קשים, ואם מתים אז צריך פשוט להתחיל את הכל מההתחלה, וזה ההתחלה הכי נוראית שראיתי למשחק. אז אני הייתי צריך לעשות את זה הרבה פעמים, אני... האמת, ממליץ פשוט להוריד רמת קושי רק לקטע הזה של הפתיחה, כדי לעבור את זה. אני לא יודע למה הם עשו את זה, לא יכול לחשוב על סיבה הגיונית. זה מעצבן, זה מתסכל, זה לא מוסיף כלום. אחרי שעוברים את הקטע הזה, אז אפשר להתחיל לשמור הרבה יותר בדחיפות, ויש צ'ק פוינטס בכל מיני מקומות אסטרטגיים, לפני בוס פייטס וכאלה, אבל דווקא בהתחלה, הם... כזה עושים את זה הכי מעצבן, אני לא יודע למה. ועוד משהו לגבי המערכת שמירות שלו, זה יש, כשמתים בקרב, אז יש ריספון בסייב פוינט האחרון, אבל יש לו כזה קטע דארק סולזי, שהוא משאיר את הגופה שלכם, איפה שמעתם, עם הרבה דברים שצריך ללכת ולאסוף, וחלק מהדברים האלה זה הרבה מאוד מהציוד שאספתם במהלך המשחק. כלומר, זה יכול להיות שאתה, ואם מתים שוב, לפני שמספיקים לאסוף את הגופה, אז הגופה נעלמת. אז זה לחלוטין אפשרי למות פעם אחת, לנסות להגיע לגופה שלכם, וזה יותר קשה, כי עכשיו אין לכם את כל הציוד הזה, לא להצליח, ופוף, איבדתם את כל הציוד. עכשיו, זה לא כזה נורא, כי אפשר פשוט לטעון את השמירה האחרונה, לטעון מתנהג שונה מריספון, זה פשוט עושה rewind מוחלט, ואז אתם מקבלים חזרה את כל הציוד שלכם, אבל למה? למה זה טוב? לא יודע. להעלות רמת קושי. אני גם רוצה להגיד לא יודע, אבל זה נראה לי קצת מאפן. וכזה, אנחנו רואים שהקטע הזה היה לך קצת קשה, אז בוא תנסה לעשות את זה עוד יותר קשה, או שתאבד את כל מה שקיבלת במהלך המשחק עכשיו. כן, פשוט כאילו, אז אל תעשו את זה.
שיהיה צריך לטעון. כן, זה היה כל כך פשוט לא לעשות את זה. מוזר מאוד. ויש דרך לעקוף את זה, זה לא... אני לא יודע. בדארק סולס, כל מה שמאבדים זה רק דברים שקיבלתם מאז השמירה, מאז הבונפייר האחרון. זה סבבה. אבל לאבד דברים שעבדתם קשה לה, וזה רוב ההתקדמות, הקרקטר בילדינג במהלך המשחק, זה לאסוף את הדברים האלה. זה כזה צ'יפים שאפשר לצייד כי אנדרואיד, אז אפשר, זה נותנים כל מיני בונוסים שונים ומשונים. זה איך שבונים דמות במשחק, ואפשר לאסוף מלא כאלה, מקבלים אותם מכל מיני אויבים, ואז אפשר לשלב כאלה מאותו סוג לכאלה יותר חזקים, ויש כזה כמה מלא סלוטים שאפשר לצייד אותם, ואם מתים, אז אפשר לאבד את כל הצ'יפים האלה. וזה נורא לאבד את זה, זה דברים שעובדים קשה, והם משלמים הרבה כסף וזמן כדי לאסוף. אז לא יודע. טיפ, פה טיפ, אם זה קורה לכם, פשוט תטענו את המשחק. ומקבלים את הכל חזרה. ואגב, הממשק של לנהל את הצ'יפים האלה, מזעזע. כל כך פידלי, והרבה מאוד, כי מקבלים הרבה מאוד מהם, ואז צריך לעשות את הקומביין הזה אחד-אחד, והסלוטים האלה, אז יש לכם כזה בלוק גדול של כאילו memory, ואפשר לצייד אותם, אז צריך להזיז אותם בתוך הבלוק הזה. נשמע מאוד Square Enix. זה מאוד Square Enix. אז בגלל למעשה, שני הדברים האלה, הפתיחה, הקטע הנורא מעצבן של הפתיחה והממשק הנוראי של ניהול של הצ'יפים, אני ממליץ לא להתחיל מניר אוטומטה, אבל כאמור, אם כן שיחקתם במשחקים קודמים של פלטינום ואהבתם, אז הוא עדיין משחק מאוד טוב ומאוד כיף, ויש לו דברים בהחלט מעניינים בעלילה שלו ודמויות חביבות פה ושם. אז כן, מומלץ בגדול. וכאמור, אני עדיין לא יודע איפה אני בתוך המשחק, די בהתחלה בטח. אני חייב לשאול, כי בדיוק הורדתי אותו בהמלצתך לפני הפודקאסט, למה יש לזה אייקון שנראה כאילו היה אמור להיות כזה במשחק גרוע של Windows 95? לא ראיתי את האייקון שלו, אבל כמו לא מעט דברים בפלטינום גיימס, יש לו כזה רטרו וייב. אז זה פחות רטרו וייב, אני לא יודע אם אפשר לשים איזה תמונה איפשהו, אבל זה די מפחיד. אני משחק בו על הפלייסטיישן, אז אני לא יודע. אוקיי, אני אנסה לשלוח לכם עכשיו. זה בפיתוח מאז 95. זה הסבר הגיוני היחיד. אגב, יש פה, יש גם כמה דברים שהוא עושה ממש טוב מבחינת הממשק, כמו למשל שהדמויות רצות ממש מהר. כן. זה עידן צריך בגלל הלוגו. ראיתי את האייקון. בגלל האייקון, כן. כן. כל מי ששיחק משחקים שאין בהם אוטורן וכמה זה מעצבן בטמן כזה לדשדש לאט ממקום למקום, כן. אתה מתכוון, כן. אז ניר אוטומטה, פשוט לוחצים על כפתור אחד והדמויות מגיעות למהירויות מטורפות. זה ממש נחמד. ובאיזשהו שלב גם מקבלים fast travel בין מקומות שעושה זה אפילו יותר נוח. יש לו בכלל מערכת תנועה מאוד טובה. יש הרבה דברים טובים שהוא עושה מבחינת הממשק, אבל כמה דברים פשוט baffling. בסדר, okay. מה קורה שם? מה? לא, כאילו, כולנו זורים מה. אוקיי. כן, אני הולך לשחק בו מאוד בקרוב, כי מאוד אהבתי את DMC. כן, שמתי בווישליסט שלי גם את ביונטה. ביונטה הוא, לדעתי, יותר טוב מכנית, אוברול, אבל העלילה שלו היא what the fuck אחד גדול. הוא ממש עכשיו יצא באיזה גרסת HD או משהו, לא? או עכשיו, ממש שבוע שעבר יצא לסטים. כן, אוקיי. אז אם אתם רוצים to follow את ההמלצה של אופר, אז יאללה, קנו את ביונטה לסטים. שלושת המשחקים האלה למעשה זמינים לסטים, ואני מנחש שגם טרנספורמרס. אין, בהחלט. פלטינום גיימס מעצבים משחקים מאוד טובים ומאוד מעניינים. גם אם הם מוזרים לחלוטין כמו ביונטה, הם עדיין מעניינים. אז מומלץ, זהו.
אלון, אתה רוצה לדבר על דברים שלך ואז אני אחזור לעוד דברים? האמת שזה קצת מתחבר בקטע של משחקים שהורגים על הרובוטים. כן, הוא רוצה לדבר על הורייזון. סליחה, זה באמת כל מה שהיה לי בראש. כן, אגב, זה נכון, אני עברתי ממשחק אחד פוסט-פוסט-אפוקליפטי שהורגים בו מלא רובוטים למשחק אחר פוסט-פוסט-אפוקליפטי שהורגים בו מלא רובוטים. שיש בו ניהול ציוד פידלי. או, ממש, הורייזון לא מתקרב לרמות של ניר. וואלה, אוקיי, זה מפחיד יותר עד עכשיו. סבבה. כאילו אתה מקבל באמת עשרות מהצ'יפים האלה, ואי אפשר אפילו למיין את המלאי שלהם. בסדר, אבל אתה יכול פשוט למות ולאבד את כולם. כן, זה עובד. סליחה, למות פעמיים ולאבד את כולם. אז אני יכול לדבר על רובו ריקול. רובו ריקול זה משחק לאוקולוס, לאוקולוס ריפט, שלמעשה הוא ניתן חינם בגרסה המלאה שלו לכל מי שיש לו את האוקולוס טאץ', שזה הקונטרולרים של האוקולוס. שזה משהו שכל מי שיש לו אוקולוס ריפט בטח רוצה בכל מקרה, לא? כן, אבל אני לא זוכר כמה טאץ' עולה, אם זה 100 או 150 או 200 דולר או משהו כזה, בנוסף לעלות של האוקולוס. זה חלק די מהותי מהחוויה. אני מסכים, אבל אני בטוח שיש אנשים, בהתחשב גם בזה שהטאץ' יצא רק לפני כמה חודשים, כלומר די הרבה חודשים אחרי האוקילוס, אני בטוח שיש אנשים שיש להם את הריפט ולא את הטאץ'. אוקילוס טאץ' לבד עולה 100 דולר. אוקיי. אבל מקבלים את רובו ריקול יחד עם זה. מקבלים את רובו ריקול. אני יכול לדבר באופן כללי על האוקילוס טאץ' שהוא מדהים, ואם איכשהו יש לכם אוקילוס ריפט ואין לכם טאץ' אז תקנו טאץ'. זה חוויה שונה לגמרי. נראה שאנחנו דיברנו על זה אחרי שאני ניסיתי אצלכם במשרד את האוקולוס טאץ' עם סופר הוט וכאלה. כן, אני מנסה לדמיין איך יהיה סופר הוט VR בלי הטאץ' כזה, אני לא חושב שזה עובד. אני לא חושב שזה אפשרי בכלל. יש הרבה משחקים כאלה. המשחק לא עובד. יש משחקים לאוקולוס שכן עובדים עם גיימפד, אבל גם רובו ריקול הוא ממש ממש לא אחד מהם, אני גם לא חושב שהוא בכלל נתמך בלי טאץ'. ואני אסביר למה. מה שקורה ברובו ריקול, יש איזשהו סיפור מסגרת מטופש, יש איזה AI, שגן רוג, מלא רובוטים, רוצים להרוג אנשים. אחלה. בלה בלה בלה. never mind. כן. אתם עומדים, יש לכם, זה כזה fixed position, אבל אפשר להשתגר לאן שרוצים. המודל הסטנדרטי של... המודל הסטנדרטי, זה מאוד דומה, מי שיצא לו לעשות דמויים של אוקולוס, אחד הראשונים היה בולט טריין, אז המכניקה מאוד מאוד דומה, זה גם נראה קצת דומה, ואז באים אליכם מלא רובוטים, ואתם צריכים להרוג אותם, שזה אומר, אתם יכולים לראות בהם, אתם יכולים לתפוס כדורים שהם יורים עליכם ולזרוק אותם חזרה אליכם, אתם יכולים לתלוש לרובוט אחד את היד ולהרביץ איתה בראש של רובוט אחר, אתם יכולים לזרוק רובוטים אחד על השני, להדוף איתם כדורים, יש רובוטים שהם כאלה, יש להם רוקט לאנצ'רס, אז אתם יכולים לתפוס אותם ולראות את הרקטות שלהם. זה משוגע לגמרי, זה מאוד בסגנון כזה over the top, יש כזה AI מטופש שמחמיא לכם תוך כדי שאתם עושים דברים, ויש בזה משהו מאוד מאוד ארקיידי, כלומר, כשהורגים רובוטים מקבלים נקודות, אבל מקבלים יותר נקודות אם עושים את זה בסגנונות מגניבים, או כשהם באוויר, או בעזרת רובוטים אחרים, או כל מיני דברים כאלה. כזה בולט סטורם סטייל? כן, וכשרובוטים מתים, הם משאירים אחריהם כאלה דברים שנותנים מולטיפלייר, ובכל שלב יש צ'אלנג'ז, שזה גם על כמה נקודות הגעתם, וגם עוד איזה שני דברים שספציפיים לשלב הזה. נניח, אל תראו מהאקדחים שלכם. אלא רק מכאלה שאספתם מרובוטים שהרגתם. או תעשו 5 דאבל קילס, או כל מיני שטויות כאלה. עכשיו, בבייס עצמו, זה משחק כל כך כיף. כאילו, האוקולוס ובעיקר גם הטאץ' הופכים את זה לזה שאתם לגמרי שוכחים שאתם נמצאים באמצע כאילו איזשהו חדר, כי יש לכם תמיד שני אקדחים ושני כאלה רובים יותר רציניים, אז האקדחים זה כזה at your hips, פשוט מרימים אותם, והשוטגנים או whatever זה מאחורי הכתפיים, ותוך 3 דקות משחק זה כזה נהיה second nature, לשלוף אקדח ולזרוק אותו על מישהו ולתפוס כדורים ולהעיף רובוטים וכל מיני כאלה. הוא עשוי
כאילו עשוי מאוד טוב, העניין של הטלפורטציה לוקח טיפה זמן להשתלט על זה, ממש טוב, כאילו זה כזה חצי שלב של אין לי מושג מה אני עושה ואיך זה עובד, אז כמה שלבים של כזה, אוקיי, אני מצליח, אבל הרבה פעמים אני לא מצליח, או שאני facing the wrong direction ודברים כאלה, ובאיזשהו שלב you just sail around וכזה משתגרים כל רבע שנייה כדי להתחמק מיריות ודברים כאלה, דברים בסגנון. אז הפלייטרו הראשון פשוט משחק כיפי ו-over the top ומטופש ומרגישים הכי מגניבים בעולם, כי אתם תופסים רובוט אחד, תולשים לו את הראש, זורקים את הגוף שלו על רובוט אחר שבאוויר, ואז פינישינג עם אוף עם שוטגן וכל מיני really cool moves. ואז מגיע האלמנט, מה שנותן לזה הרבה replayability, כי זה לא משחק מאוד ארוך. יש 9 שלבים אני חושב בסך הכל. ומה שנותן לזה את ה-replayability זה באמת הארקיידיות של זה וה-challenges של זה. יש לנו את זה במשרד, ככה אני משחק את זה, ואני כל הזמן חוזר לזה למין כזה, בשלב הספציפי הזה צריך 2,000,000 נקודות בשביל ה-achievement שחסר לי, והגעתי ל-1.91, וכל פעם מנסה לעשות את זה שוב ושוב, וקצת יותר טוב, ועם קצת יותר לעשות מולטיפלייר, ויש כמובן היי סקור גם בין חברים שלכם, וגם וורלד ווייד, ודברים כאלה. אין לי המון מה להמליץ על המשחק הזה בקטע של, כי מי שאין לו ריפט וטאץ' לא יקנה אך ורק בשביל רובו ריקול, ומי שיש לו, אז יש לו את המשחק, ויצא כבו. אתה נמצא בסוג של מלכוד פה. השאלה זה בעצם אם אתה, כאילו זה קצת, האם אתה ממליץ על האוקילוס טאץ' או לא? אז על האוקילוס, שוב, אבל מה זה על האוקילוס טאץ'? כבר עברנו על זה ריפט. כן, כן, בדיוק. זהו. אני כן אגיד ששיחקתי על כל מיני משחקים אחרים לא המון לריפט וטאץ', והיו כמה משחקים טובים, אבל משחק ברמה של זה לא סתם חוויה של שעתיים שלוש, אלא this is a good game, לא משחק טוב לאוקילוס, זה משחק טוב, שיחזיק לכם okay. לאורך זמן, שיהיה לכם ממש כיף, הוא מעולה. אני מאוד מאוד ממליץ, אם יש לכם הזדמנות לנסות אותו איפשהו, אז תנסו, ואם אתם יכולים להרשות לעצמכם ריפט וטאץ', אז כאילו אני לא אגיד לכו על זה בטוח, כי בכל זאת גם אם יש משחק אחד שהוא ממש טוב, או אפילו 5, זה לא מצדיק להוציא $600 על המכשיר, וגם זה בהנחה שיש לכם מחשב חזק מספיק. אבל יש משחק טוב. אבל יש משחק טוב בהחלט שמצדיק את זה, שבחיים לא היה עובד. כאילו, הוא היה עובד. היה אפשר לעשות אותו כפרסט פרסן שוטר לפי-סי, והוא היה נחמד. זה נשמע כאילו היה קצת בולט סטורם, תכלס. הוא כנראה... שהוא נחמד. הוא כנראה היה קצת בולט סטורם, שהוא אכן נחמד, אבל הוא לא סיבה לקנות קונסולה, אבל זה וסופר הוט, ששוב, סופר הוט הוא יותר קצר, ויותר כזה, נראה לי קצת פחות, יש לו ריפלייביליטי, אבל מתחילים להיות משחקים, בטח עם הטאץ', שייחודיים לפלטפורמה הזו, ושמצדיקים את קיומה מבחינתי. זה משמח. טוב לדעת, אבל אני קצת חושש שעד שיהיו מספיק משחקים שבאמת יהפכו את הרכישה לשווה, כבר הגיע הדור השני של הקונסולות, של ה-VR headsets. זה הכל רץ על PC, זה לא שזה יהיה, אין עניין של תאימות אחורה, אבל המשחקים עדיין יהיו שם. לא, נכון, אבל אתה, כלומר, אתה כבר פשוט תרצה לקנות את הדור הבא. אני לא חושב שבאיזשהו שלב הדור הראשון של ריפט וטאץ' וכל האחרים לא שווק ל-early adopters. סבבה, כן, את זה אני בהחלט מקבל. אז אם אתם early adopters ויכולים להרשות לעצמכם, אז go for it, it's really really fun. כן, יכול מאוד להיות שהדור השני או השלישי יהיה זה שפורץ למיינסטרים, או לפחות למיינסטרים הגיימרי. אבל זה בסדר. אוקיי. אז מה זה מורף פלייד? אני לא חושב ששמעתי על מורף פלייד. רגע, לפני מורף פלייד, אני רק רוצה לדעת אם אתה יצא לך מתישהו לנסות בעתיד את סיריוס M ל-VR. יצא לי לנסות את סיריוס M ל-VR. מה? יש לנו אותו במשרד, שיחקתי אותו. אוקיי. אני יכול לדבר עליו קצת. שיחקתי בו הרבה פחות.
זהו, לפי זה שכאילו שאתה לא חושב שראוי להקדיש לו זמן דיבור בניגוד לרובוריקול, אז אני מבין, אני בעצם מבין את התשובה לשאלה שלי, סבבה. זה לא לגמרי נכון, הוא גם כיף. הוא גם כיף. סיריוס סאם, טוב, אני אדבר על סיריוס סאם. סיריוס סאם, The Last Hope, הוא משחק שבו אתם, משחק לאוקילוס ריפט שתומך גם בטאץ', שבו אתם עומדים במקום ויורים בהרבה גלים של דברים שבאים מולכם. סתם, זה לא דומה, הוא לא דומה בכלל לרובוריקול, הוא כן דומה אובייסלי למשחקי סיריוס סאם. אה וואי, בניר אוטומטה יש איזה קטע שמגיעים למדבר, ואז פתאום מתחילים לרוץ עליי כזה מלא הקמיקזי רובוט, וכזה, מה זה, מתי זה נהיה סיריוס סאם? אז בסיריוס סאם זה נהיה סיריוס סאם בהתחלה. מאוד מהר. כן. בניגוד לרובוריקול אתם עומדים במקום, אין שום עניין של תנועה, ויש פשוט, הנה השלב, הנה גלים של אויבים. עכשיו זה גלים של אויבים כמו שיודעים לעשות בסיריוס סאם, כלומר עשרות מהם בבת אחת. כאילו, ככל שהורגים אויבים מקבלים נקודות, ובין השלבים אפשר עם הנקודות האלה לקנות עוד נשקים, להחזיר תחמושת והלת', דברים כאלה, כשזה מחולק לכזה כמה עולמות שבכל אחד מהם יש איזה שלושה ארבעה שלבים. הוא כן כיפי, הוא גם משחק כזה שעשוי טוב, והוא מאוד סיריוס סאמי בקטע הזה של פתאום צריך לתכנן באיזה נשקים להשתמש מתי לפי הגלים של האויבים וכזה. זה נהיה ממש עליו, זה משחק לא קל. אני שיחקתי אותו במשרד על נורמל, והייתי צריך בכל עולם ששיחקתי בו כמה וכמה ניסיונות כדי להצליח להגיע לסוף, כי גם אין צ'ק פוינטס. אם אתם בתוך איזשהו עולם, ואז מפסיקים לשחק, כי נניח אתם צריכים לחזור לעבוד. מה? ואז חוזרים פעם הבאה, אז צריך להתחיל מההתחלה, שזה מעצבן. מה האורך הבא של כזה שלב? תלוי כמה ניסיונות לוקח לך בכל שלב, כי בתוך אותו פלייתרו, אם אתה מת בשלב מסוים, אתה מתחיל מתחילת השלב. עם עוד קצת כסף כאילו לקנות, אז אתה תתחיל לתחילת השלב, אבל אולי תוכל לקנות עוד איזה נשק. אז זה דווקא נחמד, כי זה עוזר לעבור. הייתי אומר בערך 20 דקות משחק, אולי קצת יותר, 20 דקות חצי שעה, אם אתה מצליח לעבור דברים. אז זהו, אבל זה כן, זה שעושים כל שלב כזה כמה פעמים, הוביל לזה שבאיזושהי נקודה זה ממש נהיה כזה תכנון של איזה כלי נשק טובים לאיזה סוג אויבים, ואני צריך לשמור תחמושת לזה, וכדי כאילו מין איזשהו סדר בתוך הכאוס שהוא סיריוס סאם, שזה נחמד. אין לי המון מה להגיד עליו כי שיחקתי בו פחות, כי בזמן שהייתי כזה התמודדתי עם, אני לא זוכר אם העולם השני או השלישי, יצא רובוריקול, ואז עברתי לשחק רובוריקול. ושוב אנחנו חוזרים לבעיה של יש יותר מדי משחקים. ספציפית, אם היה לי את זה בבית, אני בטוח שהייתי מסיים את שניהם מזמן. זה שזה במשרד אומר שאני לא משחק בזה המון. הוא בהחלט חמוד, סיריוס סאמי, בהחלט. סיריוס סאמי, למרות שזה שאין את האלמנט של התנועה זה משהו מאוד מרכזי בסיריוס סאם. כאלה זירות ענקיות מלאות אויבים שאתה גם רץ בהן ממקום למקום ולא רק עומד במקום. אבל הוא אחלה כזה וייב שוטר מהסוג שאני חושב שחלק גדול מהמשחקי אוקילוס לתקופה הקרובה יהיו. אוקיי. בסוף כאילו, אז כן יצא לנו פרק שאנחנו מדברים בהרבה זמן על משחקים. מורף פלייד, גם נשחקתי במורף פלייד אגב, פשוט מזמן. כן, אז מורף פלייד... אני לא שומעתי על מורף פלייד. הוא לא משחק ששומעים עליו. לא, זה משחק שהוציא... זרמן, אתה תזכור איך קוראים לו? תום פרנסיס. תום פרנסיס. תום גאנפוינט פרנסיס. תום גאנפוינט פרנסיס, בדיוק. הוא הוציא אותו לפני קצת יותר מחודש. פשוט כזה הופיע בסטים, זה עולה $5. וזה משחק כזה... פאזל בעצם, יש לוח שמחולק למשושים, יש כל מיני סוגים של משושים, שמה שאתם יכולים לעשות, אתם מין כזה קרסר קטן, שכל פעם עומד על משושה אחר, והיכולת שיש לכם תלויה במשושה שאתם נמצאים עליו. יש כזה שמאפשר לכם להרוג אויב במשבצת ליד, יש כזה שמרפא אתכם אם נפצעתם, יש כזה שמוריד, יש אויבים שיש להם שריון, אז הוא מוריד את השריון כדי שיהיה אפשר להרוג אותם, כל מיני דברים כאלה. הרעיון הוא שאתם יוצרים בעצם את הגריד הזה, כי כל פעם אחרי שאתם הורגים גל של אויבים, יש לכם כל מיני אופציות לאיזה משבצות, לאיזה משושים להוסיף, ואתם מחליטים בעצם עד איזושהי רמה, באיזה
משושה תהיה איזה יכולת, ואז כל פעם מופיע כמות כלשהי של אויבים בנקודות אקראיות, שגם אויבים יש איזה כמה סוגים, והם באים לקראתכם ומנסים להרוג אתכם. זה משחק קטן, המכניקות שלו מאוד פשוטות, אפשר בחמש דקות ללמוד את כל מה שיש לו להציע, ואז הרעיון הוא לראות כמה רגלים כאלה של אויבים אתם שורדים, כשהוא שומר לכם פשוט הייסקור, וזה משחק מאוד חמוד, פאזל כזה. אני כן אגיד שעד שהגעתי לנקודה שאני מגלה כזה לוח שלם, כל הזמן היה לי דחף כזה, נגמר המשחק, ואמרתי, אוקיי, אני אעשה עוד משחק, I'll do it better, אני אצליח הפעם. ואז היה לי משחק אחד שהלך לי ממש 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 טוב, ושרדתי איזה 30 ומשהו גלים, ומאז לא ממש נגעתי בו. הוא לא מבין למה הוא לא משחק אנדרואיד. זו השורה התחתונה שלי לגביו. זהו, זה נשמע כמו משהו שיהיה. זה נראה כמו משחק מובייל, יש לו אינטרפייס וכזה, זה שמתחנן למובייל, כי אתם רק לוחצים על משושים. זה כל האינטראקציה איתו. אז הוא יעבוד מעולה במובייל, אין לו, הוא לא צריך סאונד, שזה גם מצוין. אני לגמרי לגמרי הייתי משחק אותו בנסיעות וטיסות ודברים כאלה, אם הייתה לו גרסת מובייל. אז הוא משחק, הוא בעיקרון המשחק שאינספיירד ביי, משחק שנקרא הופלייט. משחק רוגלקי שנקרא הופלייט, שרק תראו סקרין שוטס מתוך הופלייט, הוא נראה, אתם תבינו מיד את הקווי דמיון. שהוא משחק מובייל. ואני חושב שהסיבה היחידה שזה לא משחק מובייל זה בגלל שטום פרנסיס הוא באדם יחסית חדש בעולם פיתוח המשחקים, הוא מגיע יותר מעולם, הוא יותר מגיע מעולם התוכן, הוא איש פחות או מהדיזיין. לא סתם עולם תוכן, ספציפית מ-PC גיימר. כן, אבל כאילו באופן כללי הוא טוב יותר בקטעים של דיזיין וכתיבה אני מניח, פחות בקטע הטכני, ומורפבלייד היה די כזה פרויקט צד שהוא עשה כשנמאס לו לעבוד על הדבר העיקרי שהוא עובד עליו, שזה היט סיגנצ'ר. אני באתי למשחק הזה מכיוון אחר כזה, אלון כזה לא שמע עליו בכלל, ואז פתאום יצא הדבר הזה וכל מיני אנשים דיברו עליו. אני שמעתי את טום פרנסיס פשוט מדבר בפודקאסט שלו, בקרייטנט קורבר, ממש מתלהב מזה שהוא משחק מובייל שנקרא הופלייט, ודיבר על זה הרבה, ועל איזה, כאילו, ועל איזה מגניב זה, וכמה אוהב אותו, ותיאר את כל המכניקות שלו. וקצת אחר כך כותב בטוויטר שלו שהי, יש משהו כזה שתפרתי כזה בזמן הפנוי שלי, רוצים לעזור לי, אם אנשים רוצים לעזור לי לעשות בדיקות אלפא שלו, אז תצאו איתי קשר, ואני אשלח לכם גרסת אלפא שלו בסטים. ואז אני אמרתי, כן, סבבה, כי אני אוהב את המשחקים של טום פרנסיס, וקיבלתי גרסת אלפא שלו, ואני שיחקתי בו איזה דקה וחצי, ואז אני כזה, רגע. ובאמת אחר כך הוא עשה את זה הרבה יותר בולט, שזה הופלייט אינספיירד. כן, אני בהתחלה לא הבנתי, אני חשבתי שהוא, לא חשבתי שהוא מדבר בפודקאסט על המשחק שהוא בעצמו ייצב, אז היה לי רגע מאוד מאוד מוזר. יש ביניהם אגב די הרבה הבדלים, אבל מבחינת הקור מקניק הוא מאוד מזכיר אותו. התקנתי את הופלייט, נראה איך זה. זה סבבה. הוא בכל מקרה, אני בעיקרון מסכים עם אלון, הוא משחק מאוד מאוד חמוד. אני כמעט לא רואה אותי משחק בעל ה-PC אי פעם. הוא צריך גרסת מובייל. לא, פחות או יותר. וחיפשתי קצת ואני לא רואה את טום פרנסיס מדבר על... למרות שכל פעם שהוא מדבר על מורפבלייד, רוב התגובות הן, אז אתה עושה לזה גרסת מובייל או זה ממש יתאים למובייל? אז הוא לא ממש... אני כן, אני חושב שהוא כזה חושב טוב, עשינו איזה שיח לדעתי מספיק מ-It Signature ועכשיו צריך לחזור אליו כי זה אשכרה המשחק שהוא מדבר שהוא עובד עליו כבר כמה שנים ואנשים אשכרה רוצים לראות אותו מתישהו. הזמין אותו, Valve הזמין אותו לעבוד במשרדים שלהם. נכון, כאילו זה משהו. To do his own thing, אבל במשרדים של Valve, שזה נחמד, אני הייתי רוצה ש-Valve יזמין אותי בשביל לעבוד על הדברים שבמשרדים שלהם. תפתח אולי משחק קודם, אז אנחנו... כן. אז ידברו איתך על זה. או, אתה לא צריך להיות מעצבן מקשר לזה. סליחה. אני אגיד טיפה... תראה, כי Valve לא מעצבים משחקים כבר. מה שאני כן שיחקתי, כאילו, לא כתבנו את זה במקור בעיינאפ, כי אני חשבתי שאין לי כל כך מה להגיד על זה, אני פשוט שיחקתי בשבועיים האחרונים עוד הורייזון. בעיקר הדבר העיקרי שיש לי להגיד עליו זה שלפני, אני חושב, חודש או משהו כזה, אז אמרתי שזה נראה לי כמו משחק שאני אנסה להגיע בו ל-100%, ודיברתי על זה גם עם דורון והוא היה כזה, כן, תגיד לי כשימאס לך מנסות להגיע ל-100%.
ו-90% לתוך המשחק, אני חושב שזה, אני לא חושב שימאס לי כל כך. אני רק עכשיו התחלתי להתקדם בצורה רצינית בעלילה הראשית שלו. מעבר לזה שהוא נשאר לי כיפי לכל האורך, ועכשיו גם יש לי את הכיף של לחשוף עוד חלקים מעלילה. אגב, הם עושים שם דברים מאוד מעניינים, כי הרבה מהקולקטיבלס מרמזים על העלילה, אבל לא באמת מגלים את הגרייט רווילס, כאילו משאירים את כל הגילויים הגדולים, משאירים אותו בכל זאת לקווסט הראשי, אבל עדיין מצליחים איכשהו לדבר על זה בלי באמת להגיד מה זה, וגם להטעות בחלק מהמקרים לגבי מה לעזל קרה שם. ואני רוצה להגיד שמכל הפעילויות צד, יש פעילות צד אחת במשחק, זה ההנטינג גראונדס שלו, שזה, אני פשוט חשבתי לדבר על זה כי גם דיבור על זה באיזשהו פודקאסט, האמת, תום פרסניץ דיבר על זה באיזשהו פודקאסט, שזה כאילו הפעילות, הבזבוז זמן הקלאסית של משחקי אופן וורד. זה טיים טריילס שלכאורה לא קשורים בהכרח למשחק, כאילו אתה עכשיו נכנס לאיזשהו אזור סגור בעולם של המשחק, ועושה שם איזשהו טיים טרייל שלא בהכרח מרגיש כאילו הוא קשור לסקילס שאתה לומד במשחק עצמו. כמו שיש בכל מיני משחקים אחרים של אוקיי, עכשיו תהרוג 30 אנשים בתוך דקה וחצי עם שוטגן. כאלה דברים, לכאורה. אני אומר רק לכאורה כי אחרי שאני עשיתי את כל ה-15 hunting grounds, כל ה-15 hunting grounds trials, יש מחולקים ל-5 קבוצות של 3, הם מצוינים. ועוד יותר מחזק אצלי את הטענה שהמשחק הזה זה סוג של דוגמה לאיך צריך לעשות משחקי open world מעתה והלאה. כי הם בנויים בצורה שלא מרגישה מאולצת. כן, יש להם קטע כזה שכשאתה מתחיל טרייל אז הוא עושה ריסט לאזור מסוים, כדי שתוכל להשלים את הטרייל בתוך האזור הזה. אבל בתוך האזור הזה אין חוקים מיוחדים. כאילו יש פשוט 2 מהרובוטים האלה, 3 מהרובוטים האלה ועוד 4 רובוטים. זה כאילו זה דברים שאתה יכול גם לראות שאתה מסתובב סתם ככה בחוץ. פשוט דואגים שהם יסתובבו במקרה באזור הזה. ומהחלק שניסיתי הוא הרבה יותר, אתה גם לא, הוא גם לא נותן לך כזה, אוקיי, אתה צריך עכשיו להרוג 30 אויבים שוטגן, כך שוטגנים מספיק תחמושת, כמו נניח שדום עושה. אתה מגיע לשם עם הציוד שלך והסקילס שלך וכל מה שאתה פיתחת במשחק, כך שגם יכול להיות שחלק מהאנטינג גראונדס יהיו פשוט בלתי אפשריים אם אתה מגיע אליהם לא מצויד בציוד המתאים. והוא מלמד אתכם סקילס שאשכרה גרמו לי אחר כך לחזור למשחק וכזה, אני גם יכול לעשות את זה, this is nice, וזה ממש היה לי כיף גדול לעשות אותם. ושוב, זה לגמרי פעילות time trial, זה בדרך כלל הדבר הראשון שאני זונח במשחקי open world, ברגע שאני קצת מתחיל להשתמם כל הדברים. אז לי די מהר נמאס מההנטינג גראונדס והקולקטיבל. זה עדיין סיימתי את המשחק על איזה 70%, אבל אוקיי, כזה אספתי דברים שהיו בדרך שלי. בכל מקרה עשיתי את כמה אתגרים של ההנטינג גראונדס שנראו לי מעניינים או שהייתי צריך בשביל הקווסט של הלודג' וזהו. הדבר הכי שנרגשתי שאני קצת הולך out of my way בשבילו זה הפרחים, אבל זה כי מהם יש הרבה. נניח ה-Vantage Points, זה פשוט סטורי ליין ממש מעניין שהוא נפרד לגמרי למשחק, ושגם מתכתב מאוד מאוד יפה עם התעלומות הגדולות של הורייזון לדעתי. ורציתי רק לתת דוגמה אחת ענה לגבי ה-Hunting Grounds. למשל, אחד מה-Time Trials הוא לעשות override ל-Ravagers, ואז אני צריך Thunder Joe, אחד מהרובוטים, למי שעוסק בהורייזון, זה אחד מהרובוטים הגדולים בהורייזון, להנצח אותו בתוך פחות משתי דקות ו-40 שניות. וזה משהו שעד שהגעתי לנקודה הזאת במשחק, אני בכלל לא חשבתי שזה אפשרי. כאילו, רוב הקרבות שלי עם Thunder Joe היו כאלה 10 דקות במינימום. ואז, פתאום ברגע שהגעתי אליו, זה כזה, אוקיי, הם מצפים שאני אעשה את זה פחות משתי דקות ו-40 שניות. כנראה שזה אפשרי. אני לא בטוח, אבל כנראה שזה אפשרי. ועזר לי קצת לגלות כמה דברים לגבי המערכת אלמנטל דמנט של המשחק הזה. וזה היה לי ממש ממש כיף. ואז זרקתי Thunder Joe בדקה וחצי. אז זה למשל אחד האתגרים שעשיתי, כי זה פשוט נראה לי מעניין בפני עצמו. זה היה כיף. יש להם עוד כמה כאלה. אני למשל גיליתי עד כמה טרבלסט אירוז הם שימושיים בטריילים הבלו-בקס למשל, שבהתחלה נראה לי פשוט בלתי אפשרי, אבל אז למי שעוסק בהורייזו אני חושב שעכשיו אני פשוט עובר לדבר ברצף של ג'יבריש. אז it's good!
למקרה שלא, שזה לא נרמז לכם עד עכשיו. זה משחק טוב, ואני מקווה שאני, אני מניח, כי עד עכשיו הוא היה בסדר, אני מניח שאני לא אתאכזב בצורה טוטלית מהסיום של העלילה, ואז אני אוכל לעבור למשחקים אחרים, כלשהם. כן, יש גם קצת משחקים אחרים, פה ושם. כן, קצת. דקל, אתה רוצה להגיד משהו על דברים ששיחקת בהם? וואו, לא. אוקיי. אני עוד לא דיברתי על תות. אוקיי, אז שכל בן אדם אחר ידבר אולי. אוקיי, בסדר. לא, כי באמת, באמת אין לי משהו חדש להגיד על משחקים. אז אופר. אז שיחקתי כאמור בתות. T-H-O-T-H Thoth. אוקיי. זה על שם אל מצרי או משהו כזה. Right. וזה משחק קטן מאוד. זה טווין סטיק שוטר, אבל שהוא פחות כזה ארקיידי ויותר פאזלי. כל שלב יש פה 60 ומשהו שלבים, וכל שלב מעוצב בקפידה עם כזה סט ספציפי של אויבים וכיוונים שהם הולכים וזה, אז יותר אתגר מחשבתי, מן הסתם יש גם את העניין המכני של להתחמק ולראות וזה, אבל זה הרבה מאוד אלמנט אסטרטגי של לתכנן איך להתמודד עם כל שלב ספציפי. זהו, זה פחות או יותר כל מה שיש להגיד עליו. אם זה נשמע לכם מעניין, אז נסו אותו, זה משחק חמוד. ואם זה לא, אז אל תנסו אותו, זה לא יהיה לכם כיף. יש לו קטע קצת מציק, כשאני מבין למה הוא שם, בניגוד לקטעים המציקים של ניר אוטומטה, שהוא, השלבים שלו מחולקים לרביעיות, וכל רביעייה צריך לעשות ברצף, ואם נפסלים צריך להתחיל מחדש. השלבים הם נורא קצרים, כל שלב זה כזה פחות מדקה, זה לא נורא או משהו. וכן לכל רביעייה יש איזשהו אלמנט מחבר, איזושהי מכניקה שמשותפת לכולם שהוא כזה מציג ואז מפתח קצת ואז מביא את האתגר האמיתי כאילו. אז יש בזה היגיון, זה יכול להיות קצת מעצבן לעשות את אותם שלושה שלבים קלים יחסית שוב כדי להגיע לשלב הרביעי ולהיפוסל בו מיד. בקיצור, טוב, משחק חמוד, הוא... זהו, זה כל מה שיש לי להגיד עליו. אוקיי. רק נזכיר במילה לפני שאנחנו מסיימים שיש StarCraft Remastered ו-Planescape Torment Enhanced Edition ששניהם משחקים טובים ועכשיו הם בגרסאות שאפשר לשחק בהם נורמלי. לא, StarCraft עדיין לא. StarCraft יצא בקיץ. לא יצא עכשיו? אוקיי. לא, הם הכריזו שיצא בקיץ. Planescape Torment Remastered הכריזו עליו והוא יצא איזה יומיים אחרי, משהו כזה. וסטארקראפט רימאסטרד הכריזו שהוא יוצא בקיץ, עדיין נתנו תאריך יציאה סופית, אבל כשהוא יצא הרימאסטר, אז סטארקראפט המקורי יהיה בחינם. כאילו לגמרי בחינם. מה שממש מרשים זה שהגרסת רימאסטרד יוכלו לשחק מולטיפלייר עם האנשים שיש להם את הגרסה הלא רימאסטרד, which is nice, מצד בליזארד. ושכל מיני אנשים באינטרנט, מה בליזארד עושים רימאסטרים, נמאס מוות הרימאסטרים, אבל נו באמת. ונמאס לי מריבוטים ורימייקס, אבל רימאסטרס זה אחלה. אני אולי אני אחזור סוף סוף לסיים אותו, אף פעם לא סיימתי את בודוורק, כי הוא היה קצת גרוע. אבל לא משנה. זהו. ובהנחה שאין לנו עוד איזה משהו מעניין במיוחד לדבר עליו, דיברנו מספיק דברים מעניינים. נגיד שמי שרוצה לשמוע אותנו עוד פרקים שלנו שבהם קליט לא צוחקת ברקע, אז יכול להיכנס לגיימפן.co.il ושם אנחנו גם מפרסמים את כל הלטס פליי שלנו והפוסטים שאנחנו מעלים מדי פעם. יש ביקורת של אופר, זה מה שיש להגיד על זה. ושיש לנו גם ערוץ בפייסבוק ובטוויטר שאפשר לעשות להם לייק או להירשם אליהם ולקרוא דברים שאנחנו מעלים לשם מדי פעם. זה הכל. נכון. כן. יש לנו דברים, ייי! יש לנו דברים, ייי! אז לילה או בוקר טוב, ולהתראות לכולם. תודה רבה לכם שהקשבתם לנו. ייי! נתראה בפרק הבא. ביי ביי! ביי!